המרכז הגאה קריית ביאליק, אני רוצה לאחל לכם המון בהצלחה בהמשך הדרך. תהיו יפים ואנשים טובים כמו שאתם. נשיקות וחיבוקים מדנה, ואנחנו נתראה בקרוב, אני מקווה. תזמינו אותי אליכם. נשיקות וחיבוקים. 7 שנים. וכמובן לא שוכחה שזה יום הולדת 7 שנים למקום המדהים הזה. שמעתי שבית המרכז הגאה בקריית ביאליק חוגג 7 שנות פעילות. 7 שנות פעילות שאני לא אבוא. יום שישי הקרוב בשעה 6 בערב, אני אופק יפרח אזולאי הולך להרים את המקום יחד איתכם. הולך להיות כיף. בית המרכז הגאה, תבואו ניפגש. היי המרכז הגאה של קריית ביאליק, אני רוצה לאחל לכם מזל טוב על 7 שנים של פעילות ענפה ופוריה ומדהימה ממחלקת גאווה מקומית והאגודה למען הלהט"ב. שתמשיכו לצמוח ולפרוח ועד 120. יקיריי ויקירותיי, אני יותר מגאה ולמעשה נרגש מאוד לציין 7 שנים לפעילותו של המרכז הגאה בקריית ביאליק. קריית ביאליק הייתה ועודנה החלוצה של פעילות קהילת הלהט"ב באזור שלנו. השנה גם זכינו במקום השני במדינת ישראל במדד הקהילה הגאה. ואת הפעילות הזאת עושים אנשים שבאים מהאהבה, ואני רוצה לציין במיוחד את גיא, לציין את ירין שהצטרף אליו בשנים האחרונות בהובלת התחום, ואת חברת מועצת העיר אדווה בלמס שהיא יושבת ראש הוועדה העוסקת בנושא קהילת הלהט"ב והשוויון המגדרי. בקריית ביאליק כל תושב נחשב. 7 שנים של גאווה מאחורינו ושנים רבות של גאווה עוד לפנינו. המשיכו לעשות חיל, המשיכו להיות גאים במי שאתם, אנחנו תמיד איתכם. היי, קריית ביאליק, מזל טוב ל7 שנים של פעילות מדהימה של הבית הגאה בקריית ביאליק, ובתור מישהו שגדל בקריית ביאליק ברחוב קרן היסוד ועד היום האופטומטריסט שלו הוא יהושע דלוביץ' והבית ספר היסודי שלו הוא בית ספר נעורים, רציתי להגיד מקרייתי לקרייתים שאני מאוד גאה בכם על הפעילות המדהימה הזאת, ואנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים גם כדי להמשיך לחזק אותה. אני עדיין מחכה להזמנה, וזהו, שיהיה על הדרך גם שנה טובה, שתהיה שנה טובה והמון שנים של פעילות טובה. קריית ביאליק היקרים, המון מזל טוב לחגיגות 7 שנים לפעילות המטורפת והגדולה שאתם עושים. אתם מובילים את כל העולם הלהט"בי בקריות, ואנחנו באמת רואים ושומעים עליכם מכל כיוון. אתם עושים דברים מדהימים ומטורפים, המון בהצלחה והמון מזל טוב. מזל טוב למרכז הגאה בקריית ביאליק שחוגג 7 שנים של צבע, גאווה וקהילה מנצחת. 7 זה מספר מזל, אבל הכוח האמיתי הוא הבית החם שבניתם כאן בקריות לכולנו. אני כבר מצחצחת את העקבים שלי ולובשת שמלות הכי יפות שלי, כי האירוע כזה פשוט אי אפשר לפספס. ניפגש לחגוג יחד בשיא הסטייל ב-26 לדצמבר בשעה 6. אוהבת אתכם, לליקה!